להתחיל את הבוקר ולראות את הפרחים הנפלאים של העציץ שהביאה לנו בל. והעציץ הזה ממשיך להצמיח עלים, ופה עציץ יחסית כמעט נבול, אבל הפרח האדום שלו חזק, וזה הקקטוס. הקקטוס שתמיד יהיה לו כוח להחזיק מעמד ולגדול ולצמוח, ואלו פרחים של פלסטיק, ממש לא לעניין, אבל יש לנו גם אותם. אז בואו נצפה בפתח תקווה, פתח תקווה שנמצאת הרחק מעוטף עזה, שמתחם הדרום שחוטף עכשיו 100 טילים. אז פתח תקווה שקטה, ושם אפשר גם לראות עד לרמת השרון. ואם הטופוגרפיה הייתה שונה והזווית לא הייתה כלפי מעלה, אפשר היה לראות את הים. ולימיני אפשר לראות את השומרון. היום הראות נפלאה. השמיים יש בהם עננים שמזכירים לי שבכל זאת, למרות שאנחנו בחודש מאי, אז יש רוח קרה היום, ועדיין כאילו החורף מסרב לצאת לחופשה ולתת לקיץ את מקום החופשה. אז שיהיה לכם שבת שלום, ונקווה שההחלטות במשרד הביטחון שנערכות עכשיו על ידי ראש הממשלה וכל מערכת הביטחון יסירו את האיום הזה של הג'יהאד. וכמובן שאני מבין מדוע הם עושים את זה היום. הם אמרו שהם רוצים לחבל באירוויזיון, אבל פה יש חבלה מיוחדת. הם רוצים שהתיירים לא יגיעו למדינת ישראל לאירוויזיון, וזו התחכמות. ויש לנו בקרוב גם את יום הזיכרון ויום העצמאות. הם היו רוצים שאף אחד לא יצא לרחובות, שאף אחד לא ילך לטקסים, שאף אחד לא יהיה עצוב ביחד עם עם ישראל, שאף אחד לא יהיה שמח ביחד עם עם ישראל. הם לא יצליחו. עכשיו אין יותר מדיניות איפוק. אין. עכשיו אש ותופת על המחבלים הרעים, הנוקמים. ומי שנוקם, הנקמה חוזרת אליו בגדול. שבת שלום.